אזרחים יקרים, אתם כרגע מפרים את הוראות צו הבריאות. אני מבקש לעזוב את המקום. מי שלא יעשה כך, אנחנו קודם כנגדו אמצעי אכיפה. אתם מסכנים את הבריאות שלכם ואת הבריאות של הקרובים שלכם. בבקשה, לעזוב את המקום כולם. בבקשה לפנות את הפארק, בהתאם להוראות של משרד הבריאות. בבקשה לפזר התקהלות. גולשים יקרים, לפנות את המקום. זה היה נכון, מטריק גולשר אחד ולב. נוכחים בגינת גן רבקה. על פי הנחיות משרד הבריאות ותקנות לשעת חירום, אינכם מתבקשים לעזוב את הגינה.